איך נראה בית המדרש? הללו מטמאים, והללו מטהרין, הללו אוסרין, והללו מתירין, הללו פוסלים, והללו מכשירים. שמה יאמר האדם, איך אני למד תורה מעטה? אפשר ללמוד. כל דבר שאתה שואל את הרבנים, מחלוקת. איך אפשר לחיות כך? תלמוד לומר, כולם ניתנו מרואה אחד, אל אחד נתנן, פרנס אחד אמרן, מפי אדון כל המעשים, ברוך הוא, דכתיב, וידבר אלוהים את כל הדברים האלה. כל הדברים, מה זה? כל דברי אלה המכשירים והמתאמים, המחייבים והפוסלים. אז מה עושים? אז קודם כל זה אומר שהכל זה במסגרת של אלו ואלו. היה הרב יצחק הוטנר, זכר צדיק לברכה, אומר, בעל פחד יצחק, כתוב אלו ואלו דברי אלוהים חיים. כשיש אלו ואלו, זה דברי אלוהים חיים. אבל אם אין אלו ואלו, זה דברי אלוהים מתים. זה לא חי. איך אתה יכול לברר את הדעה שלך אפילו, אם אינך דעה נגדית? אף אתה, עשה אוזניך כאפר כסת, וקנה לך לב מבין לשמוע את דברי המתמאים ודברי מתהרים ודברי אוסרים ודברי מתירים ודברי פוסלים ודברי מכשירים. כלומר, זה כמו שאמר רבן שמעון גמליאל, כל ימיי גדלתי בין חכמים. מה זה בין חכמים? בכל אדם גדל אצל החכמים, אתה בא ללמוד אצל החכם. מה זה ללמוד? גדלת בין החכמים. כנראה שרבן שמעון גמליאל חי בתקופה של בין בית שמאי לבין בית הלל. הוא גדל בין חכמים. ולא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה. כלומר, צריך לשתוק כדי להקשיב. זאת מידה מיוחדת במינה. וזאת הייתה מידתו של הרב יאיר אוריאל, שידע לשבת בבית המדרש. ולא רק לשמוע, אלא להקשיב. סיפר לי אדם אחד, שבא פעם הגיע למכון מאיר, עם תיק מאוד כבד. מאוד מאוד כבד. ואמרו לו, כדאי לך לדבר עם הרב יאיר אוריאל. הגיע לרב יאיר אוריאל, וישב אצלו, ולא פתח את הפה. וגם הרב יאיר אוריאל לא פתח את הפה, נשארו חצי שעה בשקט, והקשיבו זה לזה. ידע הרב יאיר לדבר, אם הוא רוצה, הוא אומר, יש לי מה להגיד לך, או תגיד אתה מה שיש לך להגיד. אבל כיוון שהוא היה אדם עם הקשבה, הוא ידע שמה שצריך להקשיב לו הוא מעבר לתוכן הספציפי. יש לי בעיה כזאת, בעיה כזאת, מה זה משנה הבעיה שלך? אני צריך להקשיב לך. וזה באמת עצה גדולה להרבה מאוד מחנכים. אתה בא לחנך, אתה בא להגיד דברים, ויש תאווה גדולה להגיד דברים. אבל לפני כן אולי תקשיב למי שרוצה לדבר איתך. בישיבה התיכונית, הרב, למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? הרב אומר, תשמע, זה יופי שבאת לשאול, כי אני בדיוק למדתי בישיבה את הרמח"ל דרך השם, מטבע הטוב להיטיב, רצה הקדוש ברוך הוא להיטיב לנבראים, רצה ששמו יוודא, זה יופי שבאת לשאול, בסופו יש לי את מי ללמד. אתה בכלל לא הבנת מה הוא שואל אותך. אתה שמעת, אבל לא הקשבת. השאלה האמיתית שלו היא בכלל לא זאת. הוא רוצה להגיד לך שיש לו חברה, והוא לא יודע מה לעשות עם זה. אבל מה, לא אומרים לרב ככה. אלא בעצם, יש לי חברה. זה לא בסדר. את השני כזאת נחמדה. והיא מהממת. אבל זה אסור. בעצם אסור. למה אסור? כי זה כתוב בתורה. למה אני צריך, בעצם למה אני צריך לשמוע לתורה הזאת? כי זה, עם האלוהים. למה אני צריך לשמוע לאלוהים? כי הוא ברא את העולם. הרב, למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? זאת השאלה האמיתית. אז צריך לדעת מה הוא שואל באמת. צריך לדעת להקשיב. אם אתה תדע להקשיב, ייתכן גם שאפילו לא תצטרך להשיב. כי כבר התשובה ניתנה. זה היה הסוד הגדול של הרב יאיר אוריאל, שכדאי ללמוד ממנו. תודה רבה לכם.